חדשות רעות כל כך לא שמעתי מהיום שהורידו את שושלת. נסראללה בא לנו מלמעלה, אחמדינג'אד מנסה מהצד, והחמאס תקוע מאחור. תהרגו אותי, אבל פתאום יש לי חשק לטוס לברלין. התוכנית עושה לכם חשק לטוס לברלין? גילשו לאתר אל על והזמינו טיסה ב-iFly, חנות הבית של אל על. בביטחון ובקלות, הישר מהמקור. בכל יום יזכה אחד המזמינים באתר במחיר הכרטיס בחזרה. אני בביזנס, אתה?